Carol. אדם, זוזו אחורה, אדם, תזוזו אחורה, לזוז אחורה. חבר'ה, תנו להיכנס, תן לו לעבור. רגע, אין מקום, אין מקום, where you want to go, there's no place. Give it a second, we'll let you back. Don't push. Oh,
Doi, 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 doi
Yeah.
אנחנו חושבים הרבה מחשבות בנפש, מה לומר ואיך להתחיל את הדברי תורה, את הרבי אנחנו אוהבים אהבה עצומה, אהבה שאין לה לא ראשית ולא אחרית כבר הרבה ימים, ובמחשבות שלנו, בתפילות שלנו, ויש לנו אהבה עצומה אליו, ודברים גבוהים ודברים נשגבים. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יאריך ימים על ממלכתו, ייתן לו בעזרת השם ישועה גדולה ושמחה גדולה, הצלחה וסייעתא דשמיא וכל הטוב. אנחנו רוצים להתחיל במעשה של הבן איש חי. רבנו הבן איש חי מספר מעשה, שהמעשה הזה אומר לנו כל מה שיש פה מסביב לרבי שאהוב עלינו אהבה עצומה. הבן איש חי מספר ואומר, היה איזה מלך גדול, שלמלך הזה היה שתי שרים, שר יהודי ושר גוי. והשר היהודי היה יפה תואר מאוד, והשר הגוי, אשתו רצתה דברים לא טובים עם השר היהודי, שהיה ירא שמיים בתכלית. היא הלכה לשר היהודי וניסתה לדבר איתו, הוא אמר חס ושלום ודחה את הגויה בכל מחיר, לא רצה לשמוע מה שהיא מדברת. הבן איש חי מספר, עבר הרבה חודשים, שתי השרים נולדו להם שתי ילדים, ושתי הילדים היו דומים אחד לשני בדיוק. שתיהם היו דומים, כמו שהם תאומים, כך שניהם היו דומים. הסיפור הזה הגיע למלך, ששתי השרים החשובים שלו נולדו לו שתי ילדים, והם ממש דומים כמו תאומים. הלך המלך ולקח את שתי הילדים, והביא אותם לארמון שלו, וגידל אותם בארמון שלו, ולא גילה לאף שר מי הבן שלו, והשרים לא ראו את הבנים שלהם 13 שנים, הם אכלו אותו אוכל, שתו אותו שתייה, חיו אותו דבר, ראו הכל אותו דבר, היו חיים שתי ילדים כמו שתי אחים 13 שנים. אחרי 13 שנים, המלך קרא לשתי השרים החשובים ועשה סעודה גדולה והביא את שתי הילדים. אמר לשתי השרים, עכשיו אתם יושבים פה, אתם לא מכירים את הילדים שלכם, לבד כל אחד יאמר לי מי הילד שלו. השר היהודי אמר למלך, נאכל בסעודה ובתוך הסעודה אני אומר מי הילד שלי. אכלו בסעודה, סיימו את הסעודה, אומר הבן איש חי, עמד השר היהודי והצביע על אחד הילדים ואמר, זה הבן שלי. המלך בדק והיה לו סימן על כל ילד מי הבן של מי. המלך אמר לו, אתה צודק, כן, זה הבן שלך. עכשיו תגיד לי, איך ידעת שזה הבן שלך ולא ילד אחר, הוא הבן שלך? אמר השר היהודי, היה פה ענבים על השולחן, וילד יהודי לא אוכל ענב אם הוא לא תולש אותו מהשורש שלו, אם הוא לא תולש אותו מהגפן, כי יהודי חייב להיות קשור לשורשים חזק מאוד. הילד שלי תלש את הענב מהגפן ואכל. הילד הגוי לקח ענב שהיה מונח על השולחן ואכל אותו. אומר הבן איש חי, ילד יהודי, נשמה של יהודי, היא חייבת להיות קרובה וקשורה חזק לרבי שלה, חייבת להיות חזק קשורה לתורה הקדושה. אנחנו אומרים לכל הקהילה הקדושה שנמצאים פה, הרבי הוא אדם עם יראת שמיים קדושה, עם עבודת השם עצומה, יש בו נפש גבוהה מאוד מאוד מאוד, וכל מי שזוכה לנוק ממנו ולנוק מהמקום הזה
תורה וקדושה ומסירות נפש, יש לו זכות עצומה ביותר. וזה מה שיש לנו לומר על המקום הזה, שיש בו מקום שאפשר לשאוב ממנו כוח עצום, כוח גדול ביותר. היה לנו קושייה לפני הרבה שנים על פרשת נוח. אחד הקושיות החזקות שהיה לנו על פרשת נוח. התורה הקדושה מספרת לנו מתי שנוח בנה את התיבה, גמר לבנות את התיבה, נוח עמד והתחיל להכניס את כל הבהמות לתיבה. חוץ מהבהמות הכשרות, שזה היה נס, הם נכנסו לתיבה, כי התיבה לא הייתה בנויה לשבע בהמות כשרות מכל בהמה כשרה, אלא רק לזוג, זוג, זוג היה אפשר להיכנס לתיבה. והיה נס שיכלו להיכנס שבעה ולא היה להם אוכל, והיה נס כל הבהמות הטהורות בתיבה היו בגדר נס בתוך התיבה. אנחנו מוצאים שבא העורב, והעורב רצה להיכנס לתיבה. נוח אמר לעורב, איזה זכות יש לך להיכנס לתיבה? כל אדם שנכנס לתיבה, נוח לפני כן היה שואל אותו, מה עשית, מעשה טוב שאתה יכול להיכנס לתיבה? ולעורב לא היה שום מעשה טוב לספר שהוא עשה כל חייו. לא היה לו שום זכויות להיכנס לתיבה. כל החיות, הפיל, החמור, כל החיות כולם עשו משהו פעם טוב בחיים. העורב לא עשה כלום בחיים שלו, שום מעשה טוב. אמר לו נוח, באיזה זכות אני יכול להכניס אותך לתיבה? מאיזה כוח של זכות אני אכניס אותך לתיבה? אומר המדרש, אמר העורב לנוח, אין לי כוח ואין לי זכויות להיכנס לתיבה בזכות עצמי. יש לי זכות להיכנס לתיבה בזכות הבנים שלי. שלעתיד לבוא הבנים שלי האהובים, מתי שאליהו הנביא יברח מהמלך אחאב, שהמלך אחאב רצה להרוג אותו, אז אליהו הנביא מביא לו לאכול באוכל, האהובים הביאו לו לאכול. אמר העורב לנוח, תכניס אותי לתיבה בזכות הבנים שלי, בזכות האהובים, הבנים שלי, בזכותם תכניס אותם, אותי לתיבה. ואז הכניס נוח את העורב לתיבה. חשבנו להקשות על זה קושייה חזקה ביותר. הגמרא מספרת ואומרת שבזמן רבי הקדוש, בזמן רבי יהודה הנשיא, היה שנת בצורת קשה ביותר. והיה מה לאכול, והיה מה לשתות, היה שנת בצורת גדולה. והיה תנא אחד שקראו לו רבי יונתן. ורבי יונתן בא לרבי הקדוש ואמר לו, רבי, פרנסני ככלב וכעורב. רבי יונתן חיסה את הפנים שלו, שלא יראו את הפנים שלו, הוא לא רצה שיראו את הפנים שלו, והוא ביקש מרבי הקדוש, פרנסני ככלב וכעורב. חשבנו לקשות קושייה, למה הוא מבקש שיפרנסו אותו ככלב וכעורב? תבקש שיפרנסו אותך כמו חיה כשרה, כלב זה חיה טמאה, עורב זה חיה טמאה. למה אתה מבקש ככלב וכעורב? התורה שינתה לא להגיד חיות טמאות, ופה הוא מבקש שיפרנס אותו ככלב וכעורב. איך אפשר להבין כזה דבר? אלא אפשר לבאר ולומר כך, מה מצאנו אצל נוח בתיבה? שלא היה לו זכויות להיכנס לתיבה רק בזכות הבנים שלו. ומה מצאנו אצל הכלב? מתי שבני ישראל יצאו ממצרים ובני ישראל הוא החרץ כלב בשונו, וכל בהמה ששוחטים יוצאת נבלה, לכלב תשליחון אותה. אז מה אומר רבי יונתן לרבי הקדוש? תפרנס אותי או בכוח של זכות אבות, או בכוח של זכות בנים. כמו שהגמרא אומרת, בית יעקב אשר פדה את אברהם. אברהם אבינו ניצל מכבשן האש בזכות מי? בזכות הנכד שלו, בזכות יעקב אבינו. לפעמים אין לאדם זכויות להינצל בכוח עצמו, אז הוא ניצל או בזכות אבות, או בזכות הבנים שלו. ועל פי זה אפשר לבאר ולומר מדרש רבה שיש על פרשת נוח. אומר המדרש רבה, אלה תולדות נוח. אמר רבי אבאו, איפה שכתוב אלה, פוסל את הראשונים. ואיפה שכתוב ואלה, מוסיף על הראשונים. שואל המדרש תנחום, המדרש רבה, הרי מי היה לפני נוח? רשעים דור המבול. אז פשוט שפוסל את הראשונים. מה החידוש פה שאין את תולדות נוח פוסל את הראשונים? פשוט שנוח פוסל את הראשונים. כי כל הראשונים שלפני נוח היו רשעים והיו עושים חטאים ואבונות, פשוט שפוסל את הראשונים. אז איזה זכות, איזה כוח יש פה לומר שפוסל את הראשונים וצריך לחדש שפוסל את הראשונים?
אלא רבנו הארי הקדוש אומר יסוד עצום, שהרבה פעמים אדם נולדים לו ילדים וצריכים לבלד לו ילדים, אבל חלק מהילדים הם לא צדיקים, וחלק מהילדים הם לא קדושים, ומהרבה אנשים צדיקים נולדים ילדים לא קדושים, וגם מנוח יצא ילדים שיפת, חם, גם ילדים שלא היו קדושים ולא הלכו בדרך השם כמו שצריך, שהחריבו את בית המקדש, שחזרו, אומר ארי הקדוש, בגלגול של סדום ועמורה, שחזרו בגלגולים קשים. אז אומר רבנו ארי הקדוש, אלה תודות נוח, נוח פוסל את הראשונים, נוח פוסל כל פגם שהיה בזרע שלו, רק זרע קודש קודשים, זה מה שיוצא מנוח לדרך קדושה ולדרך טובה. אנחנו לא רוצים להאריך בדיבור, זה זמן שצפיפות, אנחנו בשמחה גדולה ומתפללים לקדוש ברוך הוא בערב ראש חודש. יש גמרא שגמרא אומרת דבר מפחיד. הגמרא אומרת שאליהו הנביא כל ערב ראש חודש היה בא להתפלל בישיבה, כל יום היה בא להתפלל בישיבה של רבי הקדוש, רבי יהודה הנשיא. וערב ראש חודש אחד רבי הקדוש מחכה לאליהו הנביא שיבוא לתפילה, אליהו הנביא לא בא. מתעכב, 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 בסוף הוא בא. שואל אותו רבי הקדוש, רבי יהודה הנשיא, אליהו, למה התעכבת? למה לא באת בזמן? כולנו היינו מחכים לך. אומר אליהו, אומר רבי אליהו הנביא לרבי הקדוש, אני כל יום, כל ערב ראש חודש הולך למערת המכפלה, ואני לוקח מהיר את אברהם אבינו, נותן לו ידיים, גומר להתפלל, מחזיר אותו לישון. מאיר את יצחק אבינו, נוטה לו ידיים, גומר להתפלל, מחזיר אותו לישון. מאיר את יעקב אבינו, נוטה לו ידיים, גומר להתפלל, מחזיר אותו לישון. שאל אותו רבי הקדוש, ולמה אתה לא מאיר את שלושתם ביחד ונותן להם ידיים ביחד ושלושתם התפללו ביחד? אמר לו אליהו הנביא, אם שלושתם ביחד התפללו, יבוא המשיח באותו רגע. ולכן מאיר אחד מרדים, מאיר אחד מרדים, מאיר אחד מרדים, אם שלושת האבות יהיו עוררים ביחד, אז יבוא המשיח. אם כך מראים שכל ראש חודש אליהו הנביא מאיר את אברהם, יצחק ויעקב, וכל ראש חודש התפילות במערת המכפלה יש להם כוח עצום שאבות הקדושים מקבלים אותם. יהי רצון שהראש חודש הזה יהיה לטובה ולברכה, יהיה בעזרת השם סייעתא דשמיא הגדולה. הרבי שאהוב עלינו אהבה מרובה, אהבה עצומה, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לו כוח להמשיך בדרך של הקדושה, בעבודת השם, להגדיל תורה, להרחיב תורה, להגדיל את המוסדות, להגדיל את כל הדברים הגדולים והעצומים. וכל מי שחלק מהדברים הקדושים האלו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו סייעתא דשמיא, ייתן בעזרת השם הצלחה מרובה. אנחנו מברכים את רבי יצחק בן גולדה, שיהיה לרבי יצחק בן גולדה בעזרת השם הצלחה גדולה בכל מעשי ידיו, ולבת הצדקת שלו דניאלה בת אסתר, דניאלה בת אסתר, שיהיה לה בעזרת השם רפואה וחיים, שמחה והצלחה וישועה גדולה. אמן. אמן. Mara zan is moist zan of sa golding and all day kubet as kweid wa admoi a tzadik idu ikim and gim luches fans for barbak hiden hab sh helfen alles on his kind ben ben medium hab sh helfen de hab gebeten was ade mannen Yitzchak ben golde zal op mas sacha sacha tzloch en zan tochte den yalde was este Nummer 4 schreien mit einem Schelfen. Ganz klar ist so, so sagen, ein lechtig Jür, ein feinig Jür. Wir leuchten uns zu allen Jeschies und ein Chummer, sag ich, helfen. Da die 4 sind Jeschies und ein Zluche Gedeule von ganz klar ist so. Wie ich hat, wenn der Mann in der Kuppet, der Rebbe kam in Wien, der Bjoel hat Zadig, was ist du mit uns zusammen, andere sehen, Kulische wie ihn, was haben wir heilig in allem, was mit dir zu leib, ich soll alle helfen. Nu mariche, simmen, beschulem, teuren, bewahre, es gief, in der heure, malde, in der leuche, dann, zibir, es war, zedek, im heire, wie er meine, ich um mein. Amen.
בגלל זה תקיעו אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי ושמונה עשרה. שמוליק ויינברג. Der Rebbe schliet in der Tal von der ganzen Oilem bei der ganzen Börzkanerei. Mach nicht. Oh, God.
תן אני אעלה מפה ואני אעלה לשם תח לי את זה אני אלך לשם אלך אני אלך מאחור על צלם מה תזור אי בגן? מה תזור גאי את המשינו? אה, פיצה לגאי דו לגאי דו אני אכנס לשם אני אכנס לשם אני אכנס לשם גודל שי, גודל שי אני אלך לשם אני... אובי אובי אני יכול לעלות לפה או לא? כן, לא, לא זו רבתו, לא? אני אקיד שלום חבר'ה, מזבת סרקריק אחי, עשו ממני קציצה איש, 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 איקם איש
Gott ist halt ein Stift, ich suche nichts, was schützt sich dich. Amai, amai,
Amani, Joya Lami, Amani.
Da boy sam mit auf Stein nach Grüne Schira nicht gleich rauf in Teilen jetzt. Da boy sam mit auf Stein nach Seite nicht gleich rauf in Teilen Schuhe machen vergeben. Zu Sekunden ist der Fusche. Riecht sich ein bisschen zurück, sie liegen nicht bei jedem einen. Ein Schuh zu verstecken. Wir gehen durchgehen, nur geben der Hand schnell, einfach und zweiten. Wir gehen die Steine bei keinem Gurisch, nur der Hand, einfach und zweiten. Du gehst auf die Böse der Hand, wo Lisa Röcke auf das Mädels macht, Platz, wo noch die Schicken geht. All in the hand, all in the hand, that's it. Rock with them, the guy, the other sneaker, the low, the other half to two. לא, לא, מסוכן זה השולחן. מזיז את השולחן. לא, לא, אל תזיז. השולחן של הרב נכנס, מה יש לך? תזיז אותו, שלא ייכנס. תזיז אותו, וגם. הראש,
I'm gonna
Gracias.
Kimmen denk maar nog een moeder, of vlieg zijn roze aan de plaats voor anderen. Timeloy Ashop, I must say, I must say. Timeloy Ashop, I must say. Timeloy Ashop, I must say, I must say. Timeloy Ashop, I must say. Timeloy Ashop, I must say, I must say, I must say. Timeloy Ashop, I must say, I must say. Timeloy Ashop, I must say. Kennen zal, een roosgein vlies, maak een plaats voor anderen. Daarvoor sluiten we de plaats. Dan. Ja. Ik ga uit zijn huis. Morgen wil ik erbij komen. Ja, ga uit zijn huis. Ga je dat? Ja, ik denk dat ik niet op de dag was. Kom mee. Kom hier maar van. Hey, up, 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 up
Noch einmal, please, geht es raus. Bole por
איפה הילד? בוא נה, הילד הקטן. איפה הילד הקטן? בוא נה, צדיק, בוא נה. בוא לפה. Don't push! Stay here, don't push, don't move. Dabby, don't try to push, Dabby. Yes, you're good? I'm okay. You got your hand? Kendo? It's a game, it's a game. Oh, yeah? Hey! Israel! Ich stoh ins Tage, mein Ruf für mich, ich stoh ins Tage, da lehre ich schon mal, ging die Gehre für mich. Ich stoh ins Tage, mein Ruf für mich, ich stoh ins Tage, da lehre ich schon mal, da lehre ich schon mal, da lehre ich schon mal, da lehre ich schon mal. Der Boy sagt, watsch auf der Treppe hoch zu sein, glitschig sein, steep sein, schief. Herr Barockminister! Fehl es auf zu beraschen, vergesst zu wünschen. Yo, back up! Nobody here. Go back up. All right, I understand, but keep backing up. You need to push on the front. No, push on the front. Give jump. Like this, jump, like this. Hold it up. Only for the video. Who's inside? This guy. Let him throw. Let him pass. Thank you. Close the door. Nine guys. Let me go. Yo, what are you? Relax.
Yeah.